האבטלה הגואה ויוקר המחיה דוחקים בפלסטינים רבים תושבי השטחים להתפשר על תנאי העסקתם. כך לדוגמה, במפעל לוי מתכת ועץ במעלה אדומים, מועסקים מזה שנים עובדים פלסטינים בתנאים לא חוקיים. مصنع بيشتغل بدون اي شيء قانوني يعني لا في حد ادنى ولا في بيت افرعه ولا في بنسيا ولا في اي شيء قانوني مره طبعا لا بيجيب اواعي ولا ما ينفش في المصنع فيش اي شيء يعني قانوني وفي خطوه وفي خطوره في مي جنب الكهرباء وفي يعني اشياء يعني ما في يعني الدهان دهين بدهن في المصنع بدون كمامات بدون اي شيء وفوال ما شو كوري اذا شمفال منوهال ادين بشيطات שהיו נוהגות בשנות ה-70 וה-80, זאת אומרת, שכר שהוא נע בין 85-90 שקל עובד חדש ל-150-160 שקל לעובד יותר ותיק, אין זכויות סוציאליות, אין תלוש שכר. העובדים החליטו להילחם על זכויותיהם ולהתאגד, דבר שהביא לפיטוריהם המיידיים של 6 מהם. כן, יום 3 بعد البيسح, احنا جينا على الشغل 6 عمال الصبح. كانوا يروحوا يروحوا بدون اسابع يعني احنا هم مساء ومتان المعاونين שלו כדי להגיע להסכמה לתחיל מסע ומתן בינתיים הוא מנסה להתחמק מהדבר הזה. הניסיונות שלנו להשיג תגובה מהמפעל לא צלחו במיוחד. אני לא קשור לזה, אני רק בייצור, אני לא שייך לכל מה שקורה עם המסורות הדברים האלה. אז מיקל מוסמך, לא יודע, תוכל לתת את הטלפון של המנהל שלך? בוקר טוב חיים, הילל מהטלוויזיה החברתית, מה שלומך? לא שומע. שמי הילל מהטלוויזיה החברתית, מה שלומך? אני לא שומע. עכשיו אתה שומע אותי? לא, לא, אתה לא נשמע טוב. ממשרד הכלכלה נמסר כי המשרד יבדוק את המידע שהוא עבר במסגרת סמכויותיו.